בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הקבלה היא תורת הסוד היהודית הקדומה, החוקרת את הצופן של בריאת העולם. כיצד נברא העולם? מהי הנשמה? מהי הדרך לחיים מאושרים ומלאי משמעות? על שאלות אלה עונה תורת הקבלה שהייתה ידועה כבר מראשית בריאת העולם. לימוד הקבלה מפתח מודעות עצמית גבוהה. אדם הלומד קבלה לומד להשתמש במעלותיו הרוחניות להתפתחות אישית ולממש את ייעודו בחיים. הקבלה מלמדת כיצד יכול כל אדם, על ידי מעשים טובים ומחשבות חיוביות, להפוך כל יום שגרתי ליום חשוב, מאיר ומיוחד. העיר צפת שבגליל העליון מפורסמת בתואר עיר הבירה של הקבלה. לאורך תקופות חשובות בהיסטוריה, שימשו צפת וסביבתה כבית היוצר של גדולי המקובלים. כשמסיירים בסמטאות הציוריות של צפת העתיקה, כשמבקרים בגלריות האומנים, נכנסים לבתי הכנסת העתיקים ונושמים את האוויר הצפתי, אפשר לחוש את הקסם המיוחד של צפת. בעבר הייתה הקבלה סודית ובלתי ידועה. כיום, כתוצאה מתהליך הפצת הקבלה ברחבי העולם שנמשך מאות שנים, כל אחד יכול ללמוד, לחוות וליישם את הדרכותיה של הקבלה. על האדם החפץ ללמוד את חוכמת הקבלה, לחפש את המקור האותנטי, המייצג ומכבד את תכניה והוראותיה של חוכמת הקבלה.